ואני חושב שאם כל מי שקשור לספורט יבין איזה דבר אדיר הספורט הזה יכול לייצר פה, אין ספק שזה יהפוך אותנו למשהו מדהים. שלום וברוכים הבאים לליגה אחרת, הפודקאסט שבו נדבר על אתגרים, על שינויים ועל הצלחות. והיום הבאתי לכאן אורח מיוחד, שלום גדי. אהלן, אהלן שיר. אני מתרגשת. באמת? גם אתה? כן, האמת שכן. כי כל פודקאסט זה בריאה חדשה, זה מרגש בעצם העניין, ולעשות זה איתך, כפליים. אז אני רק אציג אותך כזה בכמה מילים לצופים שלנו. אבל גדי הוא מנכ״ל מיתוס והמייסד של ניקה, וגם הוא הבוס שלי. אז זה ממש מגניב להיות ככה אחד מול השנייה. גם ככה אנחנו כל היום ביחד, אז... כן, היתרון זה שאת לא יכולה לשאול לי את כל השאלות עכשיו. יש לי מקום שיש לי חיסיון, זה בסדר. אבל אתה יודע שכל הזמן אתה אומר לי, שיר, את לא יכולה לשאול כל כך הרבה שאלות, אז הנה, אני יכולה לחסוך. זו ההזדמנות. אני מבטיח לענות על הכל. אז כיף שאתה פה. גם הרבה זמן לא הקלטתי פרק, אז זה כזה עוד יותר כיף ומרגש. אני רוצה גם כזה סתם להגיד תודה לג'נסל שמערכים אותנו כאן היום, כדי שנוכל לעשות את הפרק הזה, שזה כיף ממש. וזה חיבור שגם נוצר דרך הספורט, אז זה כיף כל החיבורים האלה שנוצרים בספורט. ובוא נתחיל. יאללה, נחצים למים, כן. אז חשבתי שנדבר קצת בפרק. אתה בעצם המנכ״ל של מיתוס, שזה חברה שעושה הפקות של אירועי ספורט. שזה, אתה בעולם הספורט, אבל אתה מזווית אחרת. לא מהזווית של הספורטאי, מהזווית של המאמן, אלא ממש מהזווית של זאת שמארגנת את האירוע, מפיקה אותו. ונראה לי שאני, כאילו, כשהייתי בתחרות, אף פעם לא באמת קלטתי כמה דברים זה מצריך, אם זה כל התיאום בין הספקים, וכל ההזמנות, וכל הדברים. אז מעניין גם לשמוע ממך איך זה להיות מפיק ספורט. וואו, אז קודם כל, מפיק ספורט זה, מבחינתי זה תשוקה אדירה. אני בכלל בעולם ההפקה כבר אפשר לומר כמעט 30 שנה, והפקתי אירועי ענק שבעיקרם בהתחלה היו אירועים מסחרים, אירועים לחברות, השקות, תערוכות ועוד מיליון ואחת סוגים של הפקות. ולפני עשור, פחות או יותר, הייתי לקבל החלטה אם אני רוצה להמשיך את הדבר המדהים הזה שקוראים לו מיתוס, או יאללה, משנים את הדיסקט. והפקה זה חיידק, זה היה ברור לי שאני נשאר בעולם הזה, אבל אני חייב להמציא את עצמי מחדש. והלכתי למקום שאני הכי אוהב, הדבר שאני הכי אוהב והכי מאמין בו בעולם זה ספורט. באמת, אם אני מסתכל רגע לצד של ניקה שהזכרת אותה, ספורט מבחינתי זה כלי שיכול לשנות חיים לאנשים. וספורט בכלל זה תרבות, זה בידור, זה הוויה, זה חוויה. אני באמת מעריץ של ספורטאים וספורטאיות, במובן של להבין את הדרך שהם עושים, את ההתמודדות שהם עושים. והיות ואני כבר לא ספורטאי, בעברי הייתי ספורטאי, לא הייתי ספורטאי מצוין, הייתי כדורסל עד הצבא, ועשיתי עוד כל מיני דברים בדרך, גידלתי שתי ילדים ספורטאים לכל דבר, הבן שלי שיחק כדורסל עד הצבא, והגיע לנוער לאומית, והבת שלי הייתה אלופת טניס לשנים רבות, ספורט זה החיים שלי. אז זכרתי שאני נשאר בתחום ההפקה, אבל עושה את הסוויץ' ב-180, ומהיום זה ספורט. וכן, מה שאתה אומרת הוא נכון, אתה מגיע לאירוע, גם אם זה לא אירוע ספורט, אתה מגיע לחתונה אפילו, כן? ואת נהנית, ועובר המלצר או המלצרית, אתה הולך לשתות, ויש כל מיני קוקטיילים וכיבודים, מישהו בנה את כל הדבר הזה, מישהו ירד לפרטי פרטים, כדי שלחתי תחושה שהכל זה באמת תזמורת, וזה שוטף. ואירוע יכול להיות בנוי מאלפי פריטים, אתה היום מתחילה לשחות בזה ולהבין, הוא מתחיל מרעיון, הוא הרבה פעמים באמת מתחיל מרעיון, מאיזשהו סקץ' על השולחן, ובוא נעשה ככה ובוא נעשה ככה, ואז מגיע השלב של תוכניות, ואתה מבין שזה אמיתי, ואז אתה מתחיל לרתום את כל הספקים לתוך הדבר הזה, ואתה בעצם המנצח של התזמונת הפילרמונית הזאת, כי בסוף כולם צריכים לנגן ביחד, ולהגיע בזמן, והכל צריך לעבוד כמו שעון שוויצרי, כדי שהקהל שיגיע לקונצרט ייהנה ממנו, ילך הביתה, שלם ובריא, מבסוט, ויבוא לקונצרט הבא. זה מטורף, כי אני יודע, לפני ההפקה הראשונה שעשינו ביחד, אז לא ידעתי איך זה עומד להיות, ואיך זה עומד להיראות, וכזה. עשינו את כל המשימות שצריך, ואז הגעתי ליום של ההקמות, ופתאום הייתי באלם, כאילו אמרתי, וואו, זה מה שקורה, כאילו... זה מה שיצרנו, וזה היה ממש מטורף להיות חלק מיצירה כזאת, שהתחלנו אותה מאפס, מהנייר, ומלהזמין הזמנות וכאלה וסגירות,
ופשוט זה כזה יוצא למציאות, יוצא החיים. נכון, זה באמת לייצר משהו מכלום, ובאמת מרעיון עד למשהו שהוא מוחשי. לך, לשמחתך ולשמחתנו, בפרויקטים שכבר הצלחת ללוות אותנו, לא היו איזשהם התקלות מיוחדות. אבל לאורך שנות הקריירה שלי חוויתי התקלות בתוך אירועים, שאתה בעצם סיימת את ההכנות, האירוע צריך להתחיל עוד כמה שעות, ופתאום איתני הטבע מחליטים להטל בך. יורד מבול, מגיע מיני הוריקן באמצע המדבר, ו... יום, מטורף. מה עושים עכשיו? וצריך לעשות הכל מחדש, כי עוד מעט נתחיל אירוע, אין פה, זה לא מעניין את אף אחד שעבר פה עכשיו הוריקן קטן באמצע המדבר, וקרא לנו את כל האירוע. בשבע האירוע הלקוחות מגיעים, והכל צריך מתוקתק. מה עושים? קודם כל אומרים שמה ישראל, גם אם אתה לא מאמין וגם אם אתה מאמין. הכל יעזור, אתה אומר. אין משהו שהוא לא יעזור. האמת שהסיפור הזה הוא סיפור אמיתי. לפני לא מעט שנים, אולי כבר הרבה, אתה יודעת, אני כבר יותר מדי שנים. בתחום עשינו אירוע מדהים הבעלים של החברה זה דוד פדרמן, הוא רכש אז חברה שנקראת Planet A, זו חברה שמשווקת שעונים, רדו וסקטור, שעוני ספורט, והוא רצה לעשות אירוע קיבונאים באילת, אירוע קיבונאים מיוחד, ואנחנו בחרנו לעשות את זה בפארק טימנה, סביב האגם, להשיק את זה שם. הוא היה מקום מהמם. מקום מטריף, וכל התאורה בלילה, וכל התפאורה מסביב, זה בדיוק היה כמו כפפה ליד, וחלק מהרעיון היה להטיס לשם משהו כמו 400 קימונאים שלהם, ובאמת לעשות אירוע מיוחד, חווייתי, לא עוד אולם רגיל. ואנחנו עובדים שם יומיים, בחום של הבוקר של המדבר, ובקור של הערב, ומקימים, ומגיעים חבר משוויץ, שנוחתים לי באילת עם סוודרים, ולא מבינים איך תוך 5 דקות הם נמסים. הם באו עם מכוניות ברינקס, עם שעונים, להקים הכל בתוך תאים מזכוכית, בתוך אוהלים, באמצע המדבר, הכל מדהים, הכל יפה, הכל מתוקתק. המפיות אין עליהם גרגיר רווק. ואופם, אני לא אדייק בכל הפרטים, כי עברו איזה 10-15 שנים מאז, לפחות 15 כפי הנראה. האירוע צריך להתחיל בסביבות 8 בערב, הם אמורים לנחות באילת, ואז להגיע לפארק טימנה, זה נסיעה של בערך 20 דקות, חצי שעה. ובסביבות 4-5 אחרי צהריים, אני עושה תדריך לכל הצוות, ומדובר על עשרות עובדים מהקייטרינג, ודרך אנשי התפעול שלנו, וקבלת הפנים. תדרוך אחרון, מה קורה מהרגע שהלקוחות מגיעים, כל אחד שידע את תפקידו, שוב דיברנו על התזמורת. כן. ובעודי מדבר, גבי אל המדבר, אני שומע כזה, תסלחו לי עכשיו בהקלטה, אתה אומר, מה זה הרעש הזה? אתה מסתובב, ואתה רואה מה שקרה, הוריקן מדברי כזה, מין גל רוח כזה שהולך ותופס תאוצה, ובא בדיוק אליך, והוא עובר דרך הוואדי שבו האירוע שלנו בפארק טימנה, וכל תורן שהוא עובר, הוא מוריד אותו לחצי, הוא מרים את האוהלים ומוריד אותם בחזרה לרצפה, ועוד 1,001 דברים, וזה עניין של 2 דקות, עבדנו יומיים. אתה מסתכל מסביב ואתה אומר, חורבן הבית. יש לי עוד 3-4 שעות אירוע, מה עושים? אז דבר ראשון התקשרתי למי שאז הייתה המפיקה שלי, למיקי, שהיא גם טסה עם הצוות לאילת, ואמרתי, אני לא יודע מה תעשי, תפתחי דמיון, אל תגיעו לפני 9. לא יקרה, לא להגיע. פנצ'ר בגלגל, דרך אגב היה פנצ'ר בגלגל האוטובוס, והוא הגיע ב9. ראית, שמה ישראל עבד. עבד לגמרי. והתקשרתי לחבר אילתי, שהוא הקמבץ האילתי, יש לי כל פעם כשיש לי פרויקט באילת, אמרתי לו, תקשיב, כל מי שיש לו 2 ידיים, 2 רגליים באוטו, עכשיו לשלוח לי פארק טימנה. פשוט גייסנו ככה עוד כמה עשרות עובדים, התחלנו למרק ולתקן ולחתוך תרנים ולהוריד אותם לחצי התורן, בסוף הגיע לקוח, הכל נראה כאילו לא קרה כלום, חוץ מכבודו שנראה כמו אחרון הפועלים, עם החליפה והניבה, מעובק ומלוכלך, אומר לי, תגיד לי מה קרה לך? אתה אומר, אתה יודע מה היה פה לפני 3 שעות, כפי נראה היית עובר התקף לב בדרך. מטורף. וזה האתגרים. אבל זה גם מה שעושה זה מעניין ויפה, ובסוף פילטורים שאתה צריך לפתור אותם, וזה התפקיד שלך כמפיק. ממש. אני מרגישה ש... כאילו, אני התחלתי לעבוד לא מזמן, אבל אני מרגישה שהגעתי למקום שהוא מלא באקשן, שזה בדיוק הדברים שאני אוהבת, שכל פעם יש עניין, יש כזה פרויקט, יש אקשן, יש פה, יש שם, וגם אני מרגישה ש... הדברים שהבאתי איתי מהספורט של ה... להתמודד עם קושי, לחפש פתרונות לדברים, אז זה בדיוק מתלבש פה, כי כל הזמן יש את הדברים האלה, שאופ, יש פשלה, ואופ, קרה זה, וצריך כל פעם למצוא את הפתרונות, ואני ממש מרגישה איך זה עוזר לי בהתמודדויות האלה, כי אין מה לעשות, יש מלא סיטואציות כאלה. קודם כל, כדי שיהיה זה מוקלט, אז אין פשלות אצלנו, אבל לפעמים יש תקלות. זה כן, נכון. אין ספק שמה שספורטאי וספורטאית לומדים על בשרם לאורך קריירה, יותר ארוכה או פחות ארוכה, זה באמת היכולת גם לאלתר, כי לפעמים בשנייה אחת את צריכה לשנות את ה-state of mind שלך, וזה יכריע אם תהיה על הפודיום או ליד הפודיום.
יש שם רק 3 מקומות על הפודיום. ולא... או 4 בג'ודו. או 4 בג'ודו, נכון. לכם יש את בית הניחומים. זה היה, כפי נראה, המציאו לכם איזה מיוחד. אבל כן, צריך לדעת לאלתר, וצריך לדעת להתמיד, וצריך לדעת לעבוד תחת לחץ, וכל הדברים האלה הם דברים שבאים גם מעולם הספורט. והיפה, והחלק מהסיבה שאני אוהב את אירועי הספורט, זה שכשהתחלתי להפיק אירועי ספורט, פתאום יצא לי להסתכל על זה מפרספקטיבה אחרת. פתאום אני סוג של לוויין בזום אאוט כזה, ואני רואה את כל האירוע. כי בעבר הייתי הולך עוקד צופה, נגיד, לראות אירוע ספורט בארץ או בעולם, והיום פתאום אני רואה את כל המכלול. ולכן גם נורא חשוב לי, כשאנחנו מפיקים אירועי ספורט, שחלקה באירועים מקצועיים, אליפויות אירופה ועולם, זה כל הזמן לחשוב על החוויה, לא רק של המשתתף, הצופה שבא, שהיא סופר חשובה, אולי ניגע בה בהמשך, אלא על החוויה של הספורטאי. כלומר, איך אני מייצר לו את הפסיליטי הכי טובים, את התנאים הכי טובים להצלחה שלו, כי מבחינתי כן, בתחרות הזאת הוא מורה מעם. התחרות הזאת הוא עבד בשבילה לפעמים 4 שנים עם זו אולימפיאדה. והשתי שניות האלה יכולות להכריע אם הקריירה שלו נגמרה כאן, או הוא עכשיו עולה לפסגת העולם. אז אתה פתאום צריך להסתכל גם על הזווית, קודם כל של בטיחות וביטחון, ושאירוע ייגמר בשלום וזה נר לרגלינו, אבל אתה מסתכל גם על הזווית של הקהל, איך אני יוצר לו חוויה מהרגע שהוא שמע על האירוע, ועד שהוא יצא ממנו, וגם על הזווית של הספורטאים והספורטאיות, איך להם יש את התנאים הטובים ביותר, לעשות את הכי טוב שהם יכולים באותו יום, ולהצלחה. אז זה מרתק ומעשיר, וגם מאוד מאתגר, זה לא פשוט בכלל. כן, אגב, מבחינת מה שנגעת עכשיו, על זה שגם לגרום לקהל ליהנות, אז אני מרגישה שזה משהו שממש מגניב שאתם עושים, כי לי פחות יצא להתקל בזה בתחרויות שאני חוויתי בתור ספורטאית, תמיד העניין היה ש... לספורטאים יהיה פסיליטיז טוב, ושאם בא קהל, אז כן, שהוא יוכל לראות ויהנה, אבל לא היה יותר מדי אקשן. כן, אני אגיד שהייתי בכמה תחרויות ג'ודו, שכן דאגו, נגיד, שיהיו ספורטאים שיבואו להצטלם עם הילדים ודברים כאלה, אבל לא היה איזה משהו חווייתי יותר מדי, ונראה לי שבארץ זה קצת פחות נפוץ. אני חושב שזה מתחיל לקבל קצת תאוצה, אני שמח שאנחנו בין החלוצים של הדברים האלה, אני חושב שבסוף בטח בעולם שאנחנו חיים בו היום, של חשיפה, של דיגיטל, שדברים הם מאוד מהירים. כלומר, את עכשיו באירוע, ואת נהנית, ואת רוצה לשתף כבר אחרים, תוכן, תוכן ותוכן. עכשיו, לא צריך לאנוס את האירוע לתוכן, אבל כן, בכל אירוע אפשר לעצר את התוכן שלו. אני חושב שהתחלנו בזה, והיינו באמת מהראשונים, ואני מרשה לעצמי לומר שעשינו שם משהו מדהים. ב-2015, שבעצם שם פחות או יותר התחלנו אירועי ספורט כאירועי ספורט, לפני זה עשינו אירועי ספורט, אבל לא בכוונה לעשות רק אירועי ספורט, כי הם פנו אלינו, אבל ב-2015 בעצם הפקנו את אירוע הספורט הגדול המשמעותי הראשון שלנו, זה היה הקרוספיט הראשון שהפקנו, RFA, אליפות ישראל בכושר גופני, יחד עם סל ספורט וקרוספיט הרצליה, שבאמת תמיד תשמר להם פינה מאוד חמה בלב, כי זה היה אירוע שכבר בשנה הראשונה שלו הביא מעל 4,000 איש, מספרים שאיצטדיון האתלטיקה לצערי לא רואה באתלטיקה הישראלית, ושם בעצם בנינו קונספט ראשון, שהיה בו לא רק אקספו, שזה משהו שנפוץ בהרבה אירועים, לפעמים יותר טוב, לפעמים פחות טוב, היה אקספו גדול מאוד, ובתוך האקספו שילבנו גם פעם ראשונה את שוק האוכל, ופוטרקים, ואוכל שלוקחים הביתה, והרבה מעבר למוצרי הספורט שמלווים כל אקספו, ובירות, ופינות ישיבה לאכול, ופתאום נוצרה דינמיקה מדהימה לקהל, שהוא גם יכול היה לבוא לבלות, וגם יכול היה להיכנס לאצטדיון לראות את התחרות, ולצאת ולשתות בירה ולחזור לתחרות. והוספנו בשנה לאחר מכן כבר כל מיני הפעלות שהם יוצרו תוכן. קרסברג היו אחד מהספונסרים שלנו לאורך השנים, אז בנינו מתחם סביב החוויות של קרסברג, הפכנו אותם למשקולות. גדול. והיה לנו עוד ספונסר שקוראים לו רוקטייפ, שהוא בעצם עובד על טיפול בפציעות, כדי לחבוש לך את אותו אזור של הפצע, שיהיה לך תנועה לשריר. אז הבאנו בחורה מדהימה שקוראים לה אנסטסיה רו, שהיא מאמנת ריקוד על עמוד. מטורף לגמרי, והבאנו עמוד, והזמנו את כל הקרוספיטרים הנפוחים והחזקים, וגם הקרוספיטריות, ובכלל אנשי הכושר החסונים והמסוכסים, לראות הם מסוגלים לעשות פלג כמו אנסטסיה. ורובם לא מסוגלים לעשות פלג, אולי ביום העצמאות, אבל זה לא יאמן. ופתאום אתה יוצר בז, ואז אנשים באים, מה קורה פה, ורואים איזה שרירן כזה, שהוא באמת בחור חזק וספורטאי, הוא לא מסוגל לעשות מה שהיא עושה עם הגמישות שלה, וכמובן המשקל שלה יותר קל, והדברים האלה יוצאים רעש, וכיף לאנשים, ומחייכים, ואז הם נשארים לשלוט גם בירה, ולאכול משהו, ולקנות איזה משקפי שמש, וזה מה שכיף באירוע ספורט, כשאתה נוסע לחול,
בארץ זה קיים בחלק מהענפים, אתה מתחיל לראות את כל הפאן זונס, בעיקר בכדורגל רואים את זה. שעוד מחוץ למשחק, יש אזור של האוהדים, עם בירה ומרשנדייזינג, וכל מיני הפעלות ותחרויות, וזה הבילוי. ספורט צריך להיות מקום בילוי. ספורט, אבא ואמא צריכים לקחת את הילדים שלהם, או אמא ואמא, לא משנה את ההרכבים, לקחת את הילד הקדן, וללכת איתו לאירוע ספורט, ושהעיניים יבריקו לו, ושהוא יהיה גם בתוך החוויה הספורטיבית, אבל גם בתוך החוויה של המכלול. אני חושב ששם זה, לשם זה הולך, ואנחנו מאוד אוהבים להיות מובילים בדברים האלה. שזה כיף ממש, כי זה אחלה חשיפה. כאילו גם זה שעכשיו ענפי ספורט התחילו להביא תחרויות בינלאומיות לארץ, אני חושבת שנגיד לג'ודו זה עשה פלאים, שהתחילו להביא תחרויות גדולות, כי גם זה נותן הזדמנות לספורטאים הצעירים להתנסות להתחרות בתחרות שהיא גדולה, וגם זה פתאום מביא הרבה קהל, כי יש עניין, ואז זה גורם לעוד אנשים להיחשף לספורט, ולרצות להיכנס אליו ולהתחבר אליו. אז כל האירועים האלה שהם יותר גדולים, זה ממש משמעותי. זה נקודה מדהימה ומאוד מאוד מעניינת שאת אומרת עכשיו, שאני כתבתי עליה גם מזמנו אפילו כתבה בגלובס. וואלה. הספורט בעצם כמנוע צמיחה, כלכלי. תחשבי, ובוא ניקח דוגמה, עיריית תל אביב, שהיא באמת מבחינתי עירייה חריגה לחיוב, יוצא לנו המון לעבוד עם רשות הספורט בעיריית תל אביב, אני תמיד אומר שזה כמו לעבוד עם חברה פרטית. הכל מתוקתק והכל מקצועי, ולכל אגף וכל מחלקה יש תפקיד, והכל באמת בסינרגיה מלאה, והקונצרט מנגן. ועיריית תל אביב, שיש בה באמת אין ספור אירועים, חלקם גדולים מאוד, כמו נגיד מרוץ הלילה שהיה עכשיו עם בפאיה, ומרתון תל אביב כמובן, שהם אירועים מובילים. תחשבי שאירוע של מרתון תל אביב, של 40 או 50 אלף משתתפים, זה לא משנה מה, איזה תעשייה עכשיו הוא יוצר סביבו? לא רק ההפקה וכל הספקים של ההפקה, המסעדות והברים, ואחר כך אנשים יורדים לחוף הים, וחלק מהאנשים באים לישון בתל אביב, וכבר הופכים מזה ליאללה, בואו נעשה גם לילה בתל אביב, והמכבסות והמוניות, זה תעשייה של מיליונים, והיא יכולה לקדם כל עיר בארץ. וואלה. עכשיו, מה שהזכרת הוא בול. אני תמיד טוען, שנים כבר, ישראל היא גן עדן לספורט, כי המזג האוויר פה הוא אדיר ונדיר, ויש לנו חוף נכון. ים, ויש לנו מדבר, ויש לנו לאט לאט גם מתקנים מדהימים סוף סוף בשנים האחרונות. לצערנו, השנה המלחמה טרפה את כל הקלפים, גם אנחנו נכוונו מתחרויות שבוטלו לנו, כולל כן. בינלאומיות, אבל זה גן עדן, וזה מנוף אדיר, כמו שאתה אומר, הספורטאים זוכים באמת להתחכך פה באירוע בינלאומי, קהל רואה את זה. היה פה את הטניס לפני שנה לדעתי, שזאת הייתה יוזמה פרטית של כן. איש עמיד מאוד שהחליט שהוא מוביל כאן את ביתיו הטניסאים בעולם, ודבר ראשון שהבת שלי שהיא פריקית טניס הלכה זה לקנות לנו כרטיסים ויצא לנו לראות את פדרר פה משחק בארץ וזה מדהים, זה באמת מדהים, וזה היה סולד אאוט ואנשים נהנים פתאום מתרבות של ספורט. השאלה היא מבחינה כספית אתה באמת חושב שזה מכניס? לדעתי כאילו האירוע הוא כל כך יקר שדווקא זה קשה בארץ, זה תקציב גדול. כן, כל אירוע ספורט שאתה עושה פה, אפילו מרוץ איתן שעשינו ממש לפני שבועיים עם מעל 3,500 איש, זה אירוע יקר, זה נשאר ממנו כסף כשבונים אותו נכון, ואני שמח שבמקרה של איתן, כי זה גם מטרה קדושה לפתח את העמותה המדהימה הזאת, אז נשאר גם כסף בתוך הדבר הזה, אבל לא תמיד מרוויחים מאירועי ספורט, ולא תמיד צריך גם להרוויח מאירוע ספורט, או לפחות לחסות את ההוצאות, כי בסוף אירוע ספורט נשען על מחירה של כרטיסים, והוא נשען על חסויות, והוא נשען על תמיכה כזאת או אחרת של רשויות, או של משרד הספורט, או דברים כאלה. אבל המשאבים לא מספיקים, ובארץ לא מקצים לזה עדיין מספיק, בכלל לא שמים הרבה כסף על הספורט בארץ. היו הרבה דיבורים, גם של שר הספורט, שהוא נכנס לתפקיד שלו, בין לזה לבין מה שקורה היום באיגודים, הפער הוא אדיר. היה אפשר לשים פה פי כמה וכמה על ספורט. תמיד מספרים לנו שהכל רק בשביל הביטחון והצבא והכל. עכשיו לך תתווכח עם זה בשנה כמו השנה, אבל בוא נגיד שלצבא לא נוריד כלום, עדיין אפשר היה להביא עוד הרבה כסף לספורט, ואני חושב שבסוף, אם היו עושים פה תוכנית אסטרטגית עכשיו לעשר שנים קדימה, הספורט יכול לשנות את החברה הישראלית. ילדים שעושים ספורט לא עושים סמים, ולא עושים מכות, ולא עושים הרבה דברים שהם לא אמורים לעשות, כי הם עסוקים בספורט וגודלו על ערכים של קבוצה, של התמדה, של רצינות, של מקצוענות, וחברה שעוסקת בספורט היא חברה אחרת. ללכת למשחק כדורגל היום בארץ, יש אצטדיונים שזה כיף, יש אצטדיונים שזה חוויה מפוקפקת. וללכת לאצטדיונים בחול ולראות כדורסל או טניס או כדורגל, אנשים משלמים אלפי יורו ודולרים נכון. בשביל לנסוע למשחקים. אנשים משלמים אלפי דולרים בשביל להשתתף במארתון, לרוץ בו. עכשיו, בז'נבה, בברלין, באמסטרדם,
זה תרבות שמשתנה, וככל שרשויות, משרד הספורט, וגם ספונסרים יבינו את הפוטנציאל האדיר בספורט, אז היא רק יצמח. ויש לי בזה גם בעיה בארץ, כי לא תמיד חברות מבינות את המשמעות האמיתית שאתה יכול לייצר מחסות לספורט. אם אתה בונה את זה לטווח ארוך, לא משהו חד פעמי, יאללה, טוב, השנה ניתן חסות, שנה הבאה אני מתפוגג. כן. אלא בוא ניקח עכשיו את הפרויקט הזה לחמש, לעשר שנים, ונגדל איתו ביחד, ונייצר תוכן, ונייצר ערכים. זה חיבור ערכי, זה חיבור נכון, זה חיבור שיכול לייצר מודעות. וזה עדיין לא מספיק חזק בארץ, ואתה עדיין נאבק בכל אירוע לשכנע ספונסרים למה זה טוב להם. ואני מקווה שזה ישתנה. כן. אני עכשיו הייתי במרוץ הלילה, אפרופו דיברנו, וראיתי איזה עוצמה יש לזה לראות את כל הכמות הנשים הזאת סביב ספורט גם. זה היה בלילה, אז היה בסוף מסיבה, ואני גם חנונית, אני לא כזה אוהבת מסיבות, כי תמיד יש שעשן וכזה שעשן של סיגריות וכזה אנשים שיכורים, ופה זה היה כאילו אנשים שהם רצים, אז הם רקדו ולא לא היה שעשן, אמרתי, בואי, הגעתי למקום בשבילי. אבל הייתה ממש מסיבה, כאילו באו אנשים וראו איזה טוב זה, איזה אנרגיות זה נותן, וכמה זה חשוב. בכללי, כאילו, הספורט הוא גם ערכים, אבל הוא גם בריאות בסופו של דבר. סתם דוגמה, אנשים שרצים, הבדיקות דם שלהם יהיו יותר טובות, האנרגיות שלהם יהיו יותר טובות. אז עצם זה שיש אירועים, זה גם מעודד אנשים להיכנס לתחומים האלה. זה לא ספק. בסוף הבא, כל פעילות ספורטיבית היא פעילות חיובית, למי שמשתתף, למי שצופה, זה ברור. לא בגלל זה אנחנו קמים בבוקר ועושים ספורט, בשביל זה קמתי בבוקר וקמתי את ניקה, אבל זה סיפור אחר, זה לפודקאסט אחר. כי שם באמת היה חשוב לי לתת לילדים הזדמנות לחוות את הספורט מזווית אחרת, לא מהזווית ההישגית והתחרותית, בשביל זה יש 1001 מסגרות מעולות, ויש פרויקטים שמובילים אותם, אלא מהמקום שבאמת מה ספורט יכול לעשות לי בחיים, מה שינוי אורחות החיים שלי יכולים לעשות לי, אם אני אלמד לאכול ולשתות ולישון, ואם אני אפתח חוסן מנטלי, ואני אלמד להתמודד גם עם הפסד וגם עם הצלחה. וזה בעולם הזה של ניקה, אבל הספורט כספורט הוא, זה מצחיק, אנחנו מדינה שהספורט העממי בה הוא אדיר, גם אנחנו משווים את עצמנו ל-OECD וכאלה. באמת? העממי, אנחנו למעלה למעלה. וואו, לא ידעתי. המקצועני, אנחנו יורדים למטה. כלומר, אשכרה. אם את יוצאת היום לכל רחוב בכל עיר, לא רק בתל אביב או הרצליה. אוקיי. אלפים, אם לא עשרות אלפים. וואלה. צועדים, רצים, רוכבים על אופניים, עושים פילאטיס, עושים יוגה, הולכים לגלוש. אנשים עושים פה ספורט כמשהו שטוב להם, לבריאות, או משהו שגם נהנים ממנו. אגב, אבל אני מרגישה שזה גם בשנים האחרונות יותר התפתח. יותר ויותר, כן. יותר ויותר, זה מתפתח, ואופן, איכות החיים משתפרת, אז לאנשים יש יותר זמן, אנשים חיים יותר, אז יש להם יותר זמן, רואים מה קורה בעולם, לומדים, נכנסו לפה מותגים מדהימים, אז הם גם יוצרים משחת המוטיבציה, פתאום נכנס לך פה דקטלון, ונייקי ואדיאס, שהם כבר מהרבה מעבר לספורט, הם כבר אופנה ספורט, הם כבר תרבות ספורט, ומודעות. אנשים היום הרבה יותר מודעים. תסתכלי היום על כל אחד מקופות החולים, אוקיי? הם היום מובילות אנשים לעשות ספורט. לנו יוצאת את הזכות לעשות את זה עם מכבי שירותי בריאות, דרך מובמנט, והקמנו את טימאפ, שזה קהילת ריצה מדהימה, שהולכת ומתפתחת, אבל לקופת חולים כללית, ולקופה מאוחדת, ולהסתדרות, וכל אחד מנסה למצוא את הנישה שלו, איך לגרום לצרכנים שלו, לזוז ולעשות ספורט ולהיות בריאים יותר. זה ערך מוסף עד. ואגב, זה מטורף, כי עכשיו אתה מזכיר לי ש... אני עשיתי תואר בספורט תרפיה, וכזה כשהתחלנו את התואר דיברנו על כל העניין הזה של אורח חיים בריא, ודיברנו על זה שיום יבוא והרופאים במקום לתת מרשם תרופה לשלושה כדורים בשבוע, ויתנו מרשם של לך לשלושה אימונים בשבוע, וזה יהיה כאילו יפתור את הבעיות. זה החלום הגדול, זה ביפן אתה מגיע לרופא, הרופא מרגיש שהוא נכשל בתפקידו. התפקיד שלו שם זה למנוע ממך להגיע אליו. אשכרה. ללמד אותך אורחות חיים בריאים, איך לשמור על אחוזי שומן נמוכים, לחיות נכון, להוריד סטרסים. בארץ, אופן, אנחנו עושה פה הכללה נוראית, אבל אתה מגיע לרופא, התפקיד שלו זה לממן את חברות התרופות, ולתת לך רשימה של כדורים. אני לאחרונה הייתי אצל הרופא שלי, והוא כעס עליי, שאני לא לוקח כדורים, שהוא רשם לי כבר 3 שנים. אמרתי, אבל אני חי, ואני חי טוב, ירדתי במשקל, וסך הכל אני סבבה, למה אני צריך לדחוף לעצמי את זה? אז כן. אז כן, אבל בסוף זה מכלול אדיר של לחיות יותר טוב. אנחנו הולכים לחיות הרבה יותר, אז כדאי שנחיה יותר טוב. כן, ממש. משהו שעוד בא לי לדבר, הייתי באיזה קורס לפני שנה ומשהו, קורס לספורטאים, והראו לנו שקף של אולם כדורסל. ואז שאלו אותנו, כמה תפקידים יש באולם הזה? כאילו,
ואז אמרו לנו, תקשיבו, יש את הספורטאים שמסתכלים מזווית כזאת, ויש את המאמנים שמסתכלים מזווית כזאת, ויש את האיש על הטכנולוגיה שמסתכל מזווית כזאת, ויש את האיש סאונד שמסתכל מזווית כזאת, ויש את המפיק שמסתכל מזווית כזאת, וכאילו יש שם מלא מלא אנשים שקשורים לאירוע אחד, ואתה אפילו לא חושב על כל האנשים האלה. ועכשיו יש לנו פה מישהו שהוא מפיק. אז זה ממש מגניב גם לשמוע את הזווית שלך, של איך אתה רואה את האירוע. וואו. אז כן, קודם כל, אני אותו אחד שהזכר בסוף הרשימה שלך, שצריך להסתכל על כולם. כלומר, אני צריך להסתכל על המנהל הבטחה שלי, שמסתכל על לפעמים עשרות מאבטחים, ולראות של הספורטאים הכל בסדר, ושל הקהל הכל בסדר, ושכל הספקים עובדים. וזה תפקיד מאתגר ומרתק, קודם כל כי אתה עובד עם בני אדם. אני חולה על אנשים, אני אוהב לעבוד עם בני אדם, למרות שלפעמים הם מוצאים אותי מדעתי, אבל עדיין אין תחליף למגע, או גם למגע הבלתי אמצעי עם אנשים. כלומר, AI וכאלה זה מדהים, זה יכול לחסוך המון זמן, אבל אם זה יהפוך להיות מערכות היחסים שלנו, אז טוב שאני לא אהיה פה בעוד 50 שנה. זה באמת, שוב, לנהל איזשהו קונצרט, וזה דורש, לפעמים הפרופורציות, את הזכרת פה באמת, שיראו לכם איזה אולם כדורסל. אז אולם כדורסל יכול להיות אירוע מאוד מאתגר, אוקיי? אבל בסוף זה אולם כדורסל, מתוחם, דלתות, ונורא ברור שיושבים פה 3,500 איש או 10,000 איש, ומה המערכת. אבל בוא ניקח דוגמה לאירוע שעשינו לפני שנה, לא היה מהגדולים ביותר, אבל אחד המורכבים, וזה טריאטלון התבור. היו בו בערך 300 משתתפים. אבל על 300 משתתפים היה מעל 100 אנשי צוות שלנו. וואו. כי אתה לא בתוך אולם, אתה צריך לנהל בריכה, ומשם החבר'ה האלה, מגיל 7 ועד גיל 70, עולים על אופניים ומרביצים ספרינט של הלייף, בשטח של 16-20 קילומטר, בתוך ודיות ונחלים, ואתה חייב לראות שאף אחד לא נעלם שלך באיזה ודי או משהו. אתה צריך מרשלים בשטח, ואתה צריך משקיפים, ואתה צריך צוותי חירום, ואתה צריך מאספים ומלווים, וערב רב של אנשים שכל התפקיד שלהם זה שכל מי שקפץ לבריכה והתחיל, יגיע לנקודת הסיום בריא ושלם. אז יש לך פה פתאום מסה אדירה של אנשים שאתה צריך לנהל. רואים את זה באולימפיאדות. אני, דרך אגב, חלום חיי, זה להתנדב באולימפיאדה. להיות זבוב על הקיר. אתם רוצים שאני מלא בקבוקי מים, גם בסדר. רק תנו תפקיד, תנו טאג. בכלל, שאני מגיע לאירוע שלא אני הפקתי, אני כל כך נהנה. כי פתאום אין עליי לחץ. אין לי אוזנייה באוזן. ושיפול עליהם התיאורה. לפעמים אני אפילו, הייתם את התיאורה? אצלנו זה לא היה קורה. אבל תכלס, אני מכבד גם את כל המתחרים שלי, ויש לי מדהימים כאלה, אנשים מופלאים, שבאמת, זה עבודה קשה. ובארץ שלנו זה עבודה קשה כפליים. כי יש פה נהלי רישוי, והבטחה, וביטחון, שאין מה לעשות. מדינת ישראל גוזרת אותם עלינו, בגלל שאנחנו נמצאים בשכונה בעייתית, מה שנקרא. וזה מכפילות של כסף, שלפעמים יכולות להפיל אירוע. כלומר, לפעמים זה יכול להגיע למצב של עשרות, או מאות אלפי שקלים, שאתה צריך להוציא עכשיו, כי אתה צריך לגדר את כל השטח שלך בפארק הירקון, ואתה צריך הבטחה, ואתה צריך זה וזה וזה וזה, ולפעמים פשוט זה יורד מהשולחן האירוע, כי אי אפשר לעמוד בזה. אבל זה מרתק, וזה מעניין, ואתה באמת מסתכל בעיניים של המון זוויות, של גם אנשי המקצוע, וגם הספורטאים, וגם הקהל, ואת כל מה צריך לקבל את הפידבקים. אני אוהב להסתובב באירוע ולהקשיב. להקשיב. בשביל זה אני אף פעם לא אלך עם חולצה של מיתוס באירוע. א', כן, אני המנכ״ל כבר יכול להרשות לעצמי, אבל כן, אני אוהב לפעמים לעמוד. הייתי עושה זה בעבר הרבה, כשהיינו עושים אירועי חברות, ויש קייטרינג והכל, והייתי עומד בין אנשים בלי שדומיינים, אני רוצה לשמוע, טעים, לא טעים, הדג קר, הדג חם, ואז ישר אני יכול בקשר, תסיעו בנות חמות. כאילו, זה נורא חשוב, כי אתה רוצה שבאירוע יהיה וייב חיובי, שאני רוצה שאנשים ייצאו מהאירוע, ושוב, אני ארשה לספיל לומר, כמו במרוץ איתן, שהם אומרים, וואו, איזו חוויה, איזו עוצמה, כי הם יבואו גם שנה הבאה. וזה הדבר הכי חשוב. אני רוצה לשאול, כי אתה כבר הרבה שנים מפיק, וגם הרבה שנים בתחום הספורט, אם יש איזה משהו כזה, שלמדת על בשרך, שכזה טעות, כזה מטורפת שעשית, אני מעוררת דברים, אני לא יודע. לא, לא, זה בסדר גם. קודם כל, מי שלא עשה טעויות, לא למד כפי נראה שום דבר, כי או שהוא עושה את אותם טעויות כל הזמן, והוא לא מבין שהוא טועה, עושה מושלם, אבל אין מושלמים. כן, היו לי טעויות בחיי. אני חושב שהטעות הכי גדולה שעשיתי, ואני אספר עליה, אבל אני לא אזכיר את שם הלקוח, כי משפטית אני מנוע. היא הייתה שנתתי אולי אמון גדול מדי במישהו, למרות שניסיתי לבדות את כל מנגנוני הגנה, הסכם, מקדמות, צ'קים לביטחון, והפקתי כאן אירוע בינלאומי גדול, מאוד, השתתפות של אלפי ספורטאים ועשרות אלפי אורחים מחול, אירוע שנחשב להצלחה גם בעולם,
ונגמר במפח נפש של חוב שהמזמין השאיר לי של כמעט 5 מיליון שקלים. יוזם תורה. אתה קם בבוקר, ואתה עם סיטואציה שלא ידעת, לא יודעים איך להתמודד איתה, כלומר, זה לא סכום שאני יכול ללכת להביא מהבנק. וזה שוק. ולקח שנתיים להתאושש מהדבר הזה, והרבה מאוד פעילות משפטית, כדי להגיע בסוף למצב שאתה יוצר הסדר, ומחזיר לכל הספקים שהם חברים. את מה שמגיע להם, או לפחות את מה שאתה מצליח בהסדר, שזה הרבה מאוד היה, ולראיה גם הם עובדים איתי היום, ונתנו בי אמון מלא. אבל עשיתי שם טעות, שהלקוח בשלב מסוים אמר שהוא לא יכול להעמיד יותר ערבויות בנקאיות, ואני קיבלתי את זה. היו לנו ביטחונות אחרים, שעשינו כל מה שידענו לעשות. לא שאני חושב שזלזלנו, עיקלנו ראש. עשינו כל מה שידענו, כן. גם היו לנו הבטחות מאוד ברורות, מצד גורמים מאוד מוסמכים, אצל הלקוח ואצל הצד המשפטי שלו, שאנחנו נשון טוב. אני קורא לזה טעות, כי מאז למדתי שאוקיי, ערבות בנקאית, או שאני מוותר על האירוע. ובאמת לפני זמן לא רב קיבלנו הפקה בינלאומית גדולה נוספת, שוב לא נזכיר פה שמות, והתעקשו עלינו, ולקח כמה חודשים שנסגור את ההסכם, כי אנחנו התעקשנו על ערבות בנקאית בסוג X, והם רצו Y, ואמרתי להם, אני מוכן לוותר על האירוע, בסוף הם אמינו שהם לא רוצים לוותר עלינו, והלכו והביאו את זה. אבל זה לקח, זה שיעור לחיים, לפעמים, מה לעשות, נופלים בדברים האלה, זה היה שיעור יקר, ועד לא מזמן שילמתי אותו. כן, יקר מאוד מאוד. אבל הוא שיעור לחיים, כי הוא, גם ברמה האישית, הוא הציב לי איזושהי מראה, ואפשר להגיד במילים בוטות, נתן לי כאפה, מאיר אותי לגמרי, ואני חושב שבסוף, עם כל הכאב, והייתי מוותר על השיעור הזה, תמרו שהיה צריך להיות כפי נראה, בשיעור שהייתי צריך לעבור, ומשם בסוף יצאתי מחוזק, וקח לי שנתיים להרים את הראש, ומאז אנחנו מקווים להמשיך להרים אותו רק למעלה. כן, וואי מטורף. זה נראה לי אחד הפחדים הכי גדולים של אנשים זה שלא יהיה להם כסף, ופתאום ביום בהיר אחד להיות עם חוב של 5 מיליון שקלים, זה נראה לי כן. משהו כאילו מלחיץ. אתה פשוט לא יודע מאיפה להתחיל, כאילו מה עושים עכשיו? כאילו זה לא שאני עכשיו חייב 100,000 שקל, שזה המון כסף, בסדר, נסתדר, ניקח מהמשפחה, ניקח מהבנק, בסדר, סכום של מיליון שקל, נביא מהבנק, בסדר. מה עושים עם זה? אבל לשמחתי, אז באמת גיליתי קודם כל מהחברים האמיתיים שלי. וחלק גדול מאוד מהספקים, שאני מזכיר פעם, הם כולם חברים שעבדו איתי 25 שנה. זה מטורף. הם נעמדו מאחוריי, ונתנו לי שקט, ולך תביא את הכסף, ולך תלחם את המלחמה שלך, ואנחנו פה. ואתה מגלה מהחברים שלך האמיתיים, שכל רגע מתקשרים ודואגים ובודקים ושומרים, ומשפחה שהייתה סביבי, והשותפים שלי, דאז היו גם הגיסים שלי. אז הם היו שותפים שלי באיזשהו שלב, ואנחנו פירקנו את השותפות, כל אחד הלך לדרכו, אבל היו משפחה קודם כל, ובאמת, אתה מוצא את האנשים שעוטפים אותך סביבך, ולא נותנים לך ליפול, ואלוהים בירך אותי גם בחוסן מנטלי, באמת מדהים. והבטחתי לעצמי ששני דברים לא יקרו לי בגלל הסיטואציה, אני לא אשתגע ואני לא יכולה. ואני אסוף את עצמי, וזה לא קל, ובאמת בחודש שלנו שונים, אין לך מושג מאיפה להתחיל מחר בבוקר, פתאום אתה צריך לפטר עובדים, לעזוב משרד, להתמודד בכלל עם מצב, אתה אומר למישהו, שמה, אל תפקיד את הצ'ק, כי כי לחזור. אבל באמת, היה שיתוף פעולה מדהים מצד המון אנשים, ואני שמח שבחרתי את הדרך הזאת של ללכת בסוף להסדר, כי היו כאלה שגם ניסו ללכת לפשיטת רגל, ושכולם הסתדרו. אמרתי, אין מצב, אני רוצה להסתכל להם בעיניים, ולי בעיניים במראה בבוקר, והם בבית עובדים איתי, 99% מהם גם היום, שיתוף פעולה מלא, עם המון הערכה ואהבה, וזה אנשים שחשובים לי, וישארו חשובים לי, ואני תמיד אזכור להם מזה, שגם כשנפלתי, הם היו שם לא בשביל לדחוף אותי עוד יותר עמוק, אלא לזרוק לי באמת את החבל הזה, ולעזור לי לעמוד על הרגליים, והיה לי מאוד קשה, אחרי איזה שנתיים, זה היה ממש, זה היה ב-2018, סוף 2018, ואז ב-2019, כמיתוס לא פעלה, היה לי גם חברות אחרות, וגם בכלל, הייתי צריך זמן להקל את כל הדבר הזה, אז עבדתי גם כפרילנס, וכל מיני דברים כאלה, והייתה שנה לא רעה, למזלי, ואז פתאום הגיעה קורונה, ואז כבר עסקתי בעיקר באימון המנטלי, ודגדג לי החיידק, והתחילו לפנות אליי כל מיני גורמים, בוא, תפיק, אתה עושה, מה אתה עושה? ולא ידעתי איך אני מרים טלפון לספקים שלפני שנתיים, שלוש, נשארתי חייב להם מאות אלפי שקלים. נכון שהגענו להסדר והם קיבלו 50-60% מהכסף והיום מקבלים.
והרמתי לראשון, והרמתי לשני, והתגובה הייתה, וואו, איזה יופי, אתה חוזר לעבוד, יאללה אח שלי, פרנסה לכולם, וטוב לשמוע שאתה חוזר. זה חמודים. ורשמתי, ואז דיברתי עם הבן היקר שלי, האהוב גל, שאת מכירה אותו היום, ואמרתי לו, שמע, יש לי איזה אירוע גדול, שהחלטתי לחזור, לעשות, בא לך לבוא לעזור לי, כי זה גדול, אני צריך גם בא כמה, גם בכלל, גל מאז שהוא היה ילד, אבל הייתי בגיל 15, יש לו אוריינטציה טיפולית, הוא שם בשבילי. אז הוא אומר לי, יאללה, אני בא. ואכן הוא התייצב, ועבדנו באמת ככה, און לאון שבוע סביב האירוע, והקמה, ופירוק, וכל מה שצריך, ואז הוא בא אליי ואמר לי, אבא, תקשיב טוב. אלה היו שלושת או ארבעת הימים הכי טובים שהיה לי הרבה זמן. אז כן. אם אתה חוזר לדבר הזה, אני בא. אמרתי, אם אתה בא, אני מחר חוזר, וככה היה. מטורה. היום סוף סוף אני מפתח את גל כשותף, ומכירה אותו, אז האופי שלו הוא גם כזה שמאפשר לאחרים להיכנס למרחב, ולהצטרף למשפחה, וכן, ואני שמח שחזרתי, ואני שמח שנלחמתי את המלחמה, ובסוף זה השתלם. זה הדבר שאני חייב לעשות, בסוף זה ליצור. עם כל כאב הראש שיש בזה, וכל ההפקלות, וכל ההפתעות. וכל השיגונות. כן, אבל בסוף זה מדהים, זה כיף, זה חוויה. מטורה. אני רוצה שניגע בעוד איזה נושא, אומנם לא עכשיו משהו שקשור להפקה, אבל כאילו משהו שקשור בינינו. אוקיי. שזה הקטע הזה של לקחת מישהי, נגיד כמוני, שאולי אין לה פרופר ניסיון במישהי שהגיע מחברת הפקות ועשתה את הדברים האלה, ולראות את הייחודיות ואת מה שהיא מביאה איתה, לאו דווקא מהקורות חיים אולי, אלא ממש את הרוח הספורטיבית והערכים והאופי והמצוינות והתשוקה, ופשוט לקחת את זה ולראות את החוזקות ולדעת להשתמש בהם ו... ולמקסם אותם. לא אהבת על עצמך, סתם. תראות לי על מישהי אחרת. אחי, מצוין. אה, מישהי אחרת, זה מטאפורי. תראי, גם בגלגול הקודם שלי, למדתי שבאיזשהו שלב שקורות חיים פחות מרגשים אותי. דבר אחד אני כן שם לב בקורות חיים. תוכל לנחש מהו? טוב, לא נזבז את כל הזמן של הפודקאסט. הדבר היחידי שאני מסתכל על בקורות חיים, זה כמה זמן עובד או עובדת, היו בתחנות הקודמות שלהם. וכשאני רואה מישהו שהיה שנה פה, שנה פה, שנה פה, שנה פה, שנה פה, הוא לא יזומן לרעיון. אני אוהב סטביליטי, אני אוהב שאנשים הם יציבים. אני גם אוהב לפתח את האנשים, ושיתפתחו בתוך הארגון, ושירוצו איתי לטווח רחוק. זה יכול להיות 3 שנים, 4 שנים, 5 שנים, 10 שנים. כאילו כל אחד ימצא את מקומו, אני אעשה את הכל. ובשך לשיחתנו, כדי שיהיה לו טוב והוא ימשיך. כן. ולכן, הקורות חיים, הניסיון, הוא פחות רלוונטי. אני לא חיפשתי עכשיו מנתח לב, או מתכנת מערכות, שאני, וואי, את חייבת כבר לעשות איזה מישהו אחר, להתגלח כדי שאצלי זה יעבוד. בסוף אתה מחפש באינטואיציה שלך, את העיניים המבריקות שיש לך, ובטח את הזיקה לספורט, ומי שהספורטאי, זה ברור שזה יתרון אדיר, את הפשן, את הרצון לעסוק, וכמו שהגדר זה בתחילת הפודקאסט, במשהו שכל הזמן יש בו אקשן. כשיש איזה יום רגוע, אנחנו פתאום מסתכלים, משהו מוזר לנו, וזה נהדר. בדיוק. הפסח האחרון פתאום היה לי חופש. מה עושים עם הדבר הזה? אז מתחילים לריב עם ליאת בבית, או הולך תעשה משהו. אבל כשאני ברצינות אומר, אני חושב שקודם כל זה בסוף אינטואיציות, ואתה עובד עם אנשים, קורות חיים יכול להיות דבר נהדר, ויש היום חברות שעושות על זה מיליונים בלנתח את הגרפולוגיה, הכל בסדר, לא פוסל כלום. בסוף תסתכל לאנשים בעיניים, תנסה באמת להיכנס שם לקליפה מתחת ללב, להבין מי יושב מולך, ואם הוא בא עם הפשן, ואם הוא בא עם הרצון ללמוד, אז הדרך סלולה, ושני הצדדים יפיקו מזה את המקסימום. יכול באותה מידה היה לבוא מישהו עם 10 שנות ניסיון בחברת הפקה, עכשיו, יכול להיות שזה היה נהדר. מצד שני, יכול להיות שבחברת ההפקה הזאת אוהבים להיכנס מצד שמאל של הדלת, ואני במשרד שרוצה שיכנס רק מצד ימין. עכשיו, לך תשנה למישהו הרגל של 10 שנים. וזה הרגלים שאני, בעבר, כן, חוויתי אותם. הבאתי, בזמנו היה תחרות אדירה בתוך חברות ההפקה, כשכולנו עוד היינו מאוד מקובעים, בקידום מחירות תערוכות, כל הזמן נלחמנו אחד בשני. עד שהבנו שכל אחד יש את המקום שלו, וכל אחד בסוף הולך להתמקצע בכיוון שלו. אבל כל מיני הנהוג שאה, עבדת סתם בפרומרקט, אני לוקח אותך אליי. אצלי עברה לטארגט, כל אחד היה כזה מין סיבוב. היית בא עם קורות חיים שעבדתי בטארגט, עבדתי בדארקליין, עבדתי במיתוס, עבדתי, וואלה, בוא נקבל אותך. לפעמים זה הצליח, אבל לפעמים הבנת ששם הוא ירש מה שמתאים להם. ולפעמים זה ההפך ממה שאתה רוצה. לי נורא חשוב, בתוך העבודה שלי, במקום שלי, כשהיו לי 20 עובדים, וגם שהיום יש לי פחות,
קודם כל הווייב והאווירה והחיוך, וגם ככה העבודה שלנו קשה, אז שנהנה ממנה. אז קודם כל אני מחפש בני אדם. ובני אדם נולדו, אין להם רזומה. אולי יש להם גלגולים קודמים, אבל הם לא באים ממקורות חיים. במקרה שלך, הצלחנו לא רע. בינתיים. אתה חוסר. ימים יגידו. ימים יגידו. כן. טוב, יש איזה משהו שאתה רוצה לדבר עליו? ככה. וואו. אם אני אדבר על כל מה שאני רוצה, אנחנו נשב פה עד אור הבוקר, ואור מחכה שם בחוץ. לא, אני רוצה לומר קודם כל, באמת תודה על ההזדמנות להיות חלק מהפודקאסט שלך. אני עוקב אחריו מאז שאנחנו מכירים, והוא מקסים, כי הוא נורא ספונטני, והוא נורא, באמת, בלתי אמצעי וחברי, ונותן לאנשים במה לדבר, וזה כיף. אני רוצה לומר לסיכום ש... באמת, הספורט יכול להפוך פה את העולם. באמת, אנחנו יכולים להיות מקום אחר באמצעות הספורט. וזה לא פנייה עכשיו לכבוד השר, בוא, תפתח את הכיס, תביא כסף. אלא זה פנייה לכולם. זה פנייה למנהלי המועדונים, ופנייה לאוהדים, ופנייה לספונסרים, ופנייה לכל מי שבאמת הדבר הזה כל כך אוהב אותו וכל כך חשוב לו. להצמיח את הדבר הזה, ליהנות מהדבר הזה. אני צופה היום במשחקים, אני לא אזכיר קבוצות ולא צבעים, כי זה לא רלוונטי. אני באמת הולך להמון אירועי ספורט, בעצם עובדה שזה ספורט, זה לא כל כך עכשיו משנה לי אם זה אליפות ישראל בהקרבת לגו, או שזה כדורסל רק מכבי. ולפעמים אני רואה איך קהל מתנהג. ונכון, יסבירו לך שזה הקומץ, אבל הקומץ הזה מחרב לאלפים. וגם הקבוצה שאני מתחרה בה עם הקבוצה שלי, לצורך העניין, הפועל תל אביב, אני נורא רוצה שהפועל יהיו חזקים בליגה, ושהם יתנו פייט למכבי, ושננצח אותם כל פעם, כי אנחנו מכבי או יותר טובים. אבל בזכות זה שאנחנו יותר טובים. וכשאתה רואה, ואתה מגיע לאולם שלהם, אולמות אחרים, ואתה פתאום רואה קהל שזורק, ומחבל, ומדליק אבוקות, ושפה אלימה. לא כיף. לא כיף. ואני חושב שאם כל מי שקשור לספורט יבין איזה דבר אדיר הספורט הזה יכול לייצר פה, אין ספק שזה יהפוך אותנו למשהו מדהים. תראו את ספרד. ספרד בניגוד ליוון. שתיים ערכו אולימפיאדות. לפני כמה שנים הזמינו אותנו קבוצה של מפיקים מטעם עיריית אתונה, לעשות סיור במתקנים האולימפיים. כדי לראות אם אנחנו יכולים להביא שם אפילו הפקות. טיסה היא יחסית זולה, וכל מה שקשור בתשתיות ביוון מאוד זול. פה כל אירוע, כל הפקה פה היא מיליונים, שם אפשר לעשות זה במאות אלפים. והציגו לנו חלק מהמתקנים, שימשו דאז לאולימפיאדת אתונה, דמעות יורדות לך, שאתה מגיע לבריכה אולימפית, שצומחים בקוצים, ומתקנים מוזנחים, כי הכלכלה שם מרוסקת, והם לא ידעו למנף את זה, גם כי לא היה להם את הכסף, וגם כנראה לא את האסטרטגיה ואת הוויז'ן. מצד שני, אתה הולך לספרדים, שאחרי אולימפיאדת ברצלונה, אמרו, בונה, השקענו פה בתשתיות, הבאנו את כל העולם לפה, בואו ניקח את זה מכאן. עכשיו, בואו נעשה רשימה של איזה ענפים קבוצות ספרדיות מובילות בהם. אז רק אתמול קיבלנו את ריאל מדריד, ששוב עלתה לגמר ליגת האלופות. ריאל מדריד, אותו מועדון, עלה גם לגמר גביע אירופה בכדורסל. הספרדים מחזיקים בטניס, בשחייה, באופניים, כדורגל, אמרנו כדורסל, נבחרות לאומיות. הספורט שם הוא באמת חלק מהתרבות. הליגה בכדורגל ובכדורסל זה פשוט חוויה, אבל גם בעוד המון ענפים שלא כולם מכירים. וזה דוגמה למה ספורט יכול לעשות. עם כל הסיפור של מדינת צבא ושכונה קשה וכל האיומים סביבנו, לא רלוונטי. לזה יש את הפתרונות להתעסק בהם, שהחליטו יום אחד להתעסק בהם. פה אפשר להצמיח ילדים שמחים יותר, ילדות מאושרות יותר, חברה טובה יותר, אם רק נעשה יותר ספורט. אמן. שזה יתגשם. בסדר, אנחנו בורי קטן בתוך הגלגל האדיר הזה, ואנחנו את שלנו משתדלים לעשות על הצד הטוב ביותר. כן. זה כיף. יש לך, בוא נעשה כזה שאלה לסיום, יש לך כזה מחשבות לאיפה עולם אירועי הספורט עומד ללכת, גם בגלל כל התפתחות, בוא נגיד אפילו טכנולוגיה, כל המטאברס והדברים האלה? אני חושב, קודם כל, ככל שנצליח להצמיע בתוך כל מיני אירועי ספורט דברים חדשניים, אז בסוף זה ייצור עוד יותר וייב גם אצל הקהל. התחלנו לעשות דברים כאלה באירועים שזה התאים. ממש לפני כמה שנים כבר שילבנו מערכות מדהימות של פלייסייט, שרק לא מזמן עשיתי איתם כנס. אז עד לא מזמן היה שם בן אדם מדהים, אחד מהמנהלים הבכירים בפלייסמן, בחור בשם דרור, בריגר, איש נדיר ומדהים. אתה שומע דרור? שהגנתי לך. באמת איש מדהים, ברמה האישית קודם כל, אבל ברמה המקצועית בכלל. ובאחד הסטריטבולים, היה לנו סבב סטריטבולים בארץ, הבאנו את המערכות של דרור, והצבנו מצלמות על כל המגרשים, ובאפליקציה של זיהוי פנים
הזמנו את השחקנים והשחקניות, שרקו את הפנים, ותקבלו ליד שלכם את הסרטונים שלכם. כלומר, אני משחק איתך עכשיו בשלישייה יחד עם גל, לא מעניתי לראות את הביצועים שלך, אני רוצה שכולם יראו את של גדי. ואני חושב שהיה לנו אחוזי המראה של 98%. או כל מיני אפליקציות שבהם הקהל יכול לשפוט תוך כדי, ולהיות שותף. ובכלל, טכנולוגיה, אני פחות אוהב אותה בתוך הספורט, דרך אגב, כאילו הווארים שהיום רצים עליהם בכדורגל והמסכים הכדוסל יכולים להוציא אותי מדעתי. אני רוצה שהמשחק ירוץ, ולא כל דקה ירוצו למסך, אבל בסדר, לא ישנה את העולם. אבל כן, טכנולוגיה בתוך הספורט יכולה להפוך אותו למרתק יותר, גם מבחינת הקהל, הוא יכול להיות שותף. יש היום אפליקציות שמאפשרות לך מהבית, לראות את המשחק, לראות סטטיסטיקות. זה מדהים, זה נדיר. ואני חושב שכן, גם כחברת הפקה, אנחנו צריכים לשים לעצמנו בהתאמה לכל אירוע, איפה אנחנו מכניסים את הטכנולוגיה, איפה מכניסים את הדבר החדש, כי זה יביא קהל צעיר, קהל שאין מה לעשות, הדור הצעיר נולד בתוך הטלפונים הניידים. נכון. אז אני מאוד בעד, כל עוד זה לא יקלקל בסוף את הספורט כספורט. כן. המעטפת, מבורך. שאלה אחרונה, מה החלום שלך? וואו, אמרתי, החלום שלי להיות זבוב באולימפיאדה. וואי. האמת שהחלום שלי הוא באמת להגיע לאולימפיאדה. היה לי חלום כזה לפני טוקיו, שיתפתי בו גם את נטע ריבקין, שהיא חברה טובה ואישה מופלאה. באמת מופלאה. מה שתגיד אם נגיד כן. והיה לי מחשבות שנטע הרי הולכת לפרשן, ואני אצטרף אל נטע, ואני אזכה להיות גם אולימפיאדה וגם את יפן, ואז הגיעה קורונה, וביטלה לי את הרעיון. אז א', החלום שלי הוא, האמיתי הוא לקום בבוקר, ולהמשיך לאהוב את מה שאני עושה, ולחייך, ולהיות מאושר. והחלום המקצועי שלי הוא באמת להפיק את הדבר הגדול הבא. אני תמיד אומר, ובשיא הצניעות שבעולם, ומי שמכיר אותי יודע שאגו זה באמת לא חלק מהשם שלי, אנחנו יכולים להפיק הכל. אנחנו צריכים זמן וכסף. אם יתנו לנו את הזמן ואת הכסף, אנחנו יכולים לעשות כל אירוע בכל סדר גודל, ובהצלחה אדירה. לא רק אנחנו כמיתוס, שברור שנעשה את זה יותר טוב, אלא בכלל בארץ, יש פה רמה מדהימה, ראיתי פה את הג'ודו שירחו פה, ראיתי פה טניס, ראיתי פה כדורסל, יש משהו בווייב הישראלי, במנטליות שלנו, אנחנו יודעים לעשות את השואו, ראו את זה גם באירוויזיון, שהוא מחבא מעולם אחר. לגמרי. אנחנו יודעים לעשות את זה אחרת, אנחנו עושים את זה הרבה יותר טוב מהגויים, ואם רק יהיה פה שקט ויתנו לנו, תהיה פה חגיגה. כן, האמת שתמיד מקבלים פידבקים טובים מהרמת הפקה המטורפת שאנחנו מציבים. אז הייתה שאלה אחרונה, ואני אתן בדוגמה. באליפות העולם בלקרוס, מי שהנחה לי את האליפות, זה חברי המדהים והמנחה המעולל, נמרוד קבלה. ונמרוד אז הנחה לי אירועי קרוספיט וסטריטבול, וכל מיני דברים שהם ברמה של 300 אורחים, 5,000 אורחים, ואז אמרתי, שמה, יש לי אליפות העולם בלקרוס. הוא אומר לי, במה? אמרתי לו, עזוב, בוא. נעבוד על האנגלית, נעבוד על מה שצריך, ונמרוד הוא דמות גם. האיש עם הזקן, המסוכס, ספורטאי, כל רמה חברה, ומלח הארץ, באמת, בן אדם מדהים. ואמרתי, אתה הולך לא סתם להנחות, אתה הולך להנחות את המיין קורט, את המגרש המרכזי, וזה שידור קטן, משודר ל-350 מיליון איש ב-ESPN. לא מלחיץ בכלל. האיש ניצל את הפלטפורמה, ועשה שם שואו, שרק בישראל אפשר לעשות. כלומר, הוא התחבר אליהם, הוא התחבב עליהם, הוא הכניס להם את האנרגיה הישראלית, את הקיץ הדביק הזה שלנו. הוא הטריף אותם שב-ESPN עשו תוכנית מיוחדת. על who the fuck is נמרוד קבלה? ומה הוא עושה בלקרוס? והקהל חיכה לו, והוא הרים אותו. וזה הישראליות, כי הוא לא בא עם איזה חליפה, אין נאו ניקורות, לא, זה יאללה, ולימד אותם בעברית שירים, ותרימו את הידיים, וזה שמחה שהיא באמת ים תיכונית, ישראלית, ואנחנו יודעים לעשות את זה, תנו לנו שקט, נעשה את זה בגדול. מטורף. תודה רבה, וואי, היה לי מה זה כיף. תודה רבה, היה לי נהדר. אני רק אגיד תודה למי שראה, שצפה, ששמע, שהיה איתנו, מוזמנים לעקוב ולראות עוד תכנים, אם אתם ספורטאים, מוזמנים להצטרף לקהילה שלי, ואם בא לכם אירוע, אז דברו איתנו, זהו, ניפגש בפרק הבא. תודה רבה. ביי.